Bene bene, bene bene, vivi. Oh! Out, out, out!
تربيع تربيع
يلا يا فو يلا اي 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 بونارين بونارين يلا اما تبعي Thank you.
Vedi, שלוש, שתיים, אחת. Come on,
כן, שלוש. אני. שלוש, שתיים, אחת. ברוך השם, השם שמיים.
אני סופר שלוש, שתיים, אחת מה שמושכים על טיפה אתה לא שורק? מה?
משחק! לך לך אמצע Hey, come on.
בוא, סניף, סניף! סניף כמו לברי! אלי! רגע, אחמד, רגע! תעלה, תעלה! תעלה, עד כדור שני! אלי, כדור קדימה, אלי! כדור קדימה! השני! Come on, come on, come
מדו. לא. יאללה, נו. כן, מדו. לבוא, לבוא, תן לי צ'ן. צ'ן. Let's go.
נתתי את הארוך, זה יצא לאו. Hey,
Belle bene, belle bene, vidi. Ben!
Thank you.
יאללה, יפו, יאללה, היי, היי, היי! בוא נרים, בוא נרים, יאללה! למה, תלה, יאללה! פוש אפ בדי again.
אתה, אתה! אין לו פה דיגה, תדבק! בלי! בלי! אני סופר. שלוש. שלוש, שתיים, אחת. Gini!
כן, שלוש. אני. שלוש, שתיים, אחת. Thank you.
אני סופר. שלוש, שתיים, אחת. מה שמושכים בטיפה אתה לא שורק! מה?
יצחק! לך אמצע Basti!
רגע אחמד, רגע! תעלה, תעלה! תעלה יד כדור שני! אלי, כדור קדימה, אלי! כדור קדימה! Cerca, cerca,
יאללה, נו! תוספת הזמן לבקשות הראשונה, 3 דקות.
הסתובבת נתן למעמדו עוד פעם. לא, שנתתי את הארוך, כי אתה לאו. לא.